היי, כאן שמרית מ-ADHD Shop. אני רוצה להראות לכם את הטיימר החזותי הגדול שהגיע. הגיע הרגע. זה טיימר שמיועד לכיתה, כי הוא מאוד גדול, ומראה באופן חזותי כמה זמן נשאר למשימה. הטיימר הזה עובד על קפיץ, לא על סוללות, ולכן אנחנו נסובב אותו כדי למתוח עד 60 דקות, ואז נחזיר לזמן הדרוש לנו, נניח 10 דקות או 5 דקות. בסוף נשמע את הצלצול הזה. וזהו, כמו שאתם רואים, יש לו מגנט, הוא מתמגנט לכל לוח מתכתי, מגנט חזק, וגם רגליות כאלה שאפשר להעמיד אותו על גבי שולחן. זה הטיימר, תמצאו אותו באתר בקטגוריית התארגנות וניהול זמן. ביי!